שלום, ביי. ממשיכים לסכם את עדות ניר חפץ שהסתיימה השבוע במשפט נתניהו, הפעם עם עורך הדין ציון אמיר. בוקר טוב ציון. בוקר טוב אלי. אז מה הסיכום שלך? הבטיחו לנו שחפץ יחבר את, את נתניהו במודעות לשוחד, אני יושב שם, לא ראיתי שום חיבור כזה. מה דעתך לאור מה שאתה קורא, שומע? לאור מה שאני קורא, כן. ולאור מה שאני שומע, ולאור ההתרשמות, אני חייב לומר, ואני חושב שכל מי שעיניו בראשו יכול להתרשם, לשאול שאלה, מה התביעה ממש לשמה הביאה אותו? קשה מאוד להבין את המהלך הזה. תחת עד, שהיה מקורב כיועץ התקשורת של נתניהו, של משפחתו, שהיה מקורב אליו בתקופות מסוימות, ולחתום איתו הסכם של עד מדינה, שגם הוא לא ברור, וגם זה לא ידוע בדיוק על מה נחתם, איזה עבירות ביצע או לא ביצע, להקים מאומת אלוקים, על חתימה של הסכם עד מדינה, ועוד הסכם ועוד הסכם, עם אחרים, ולשמוע אותו בסופו של דבר, בעדות שבמהותה היא עדות הגנה, לטובת קו ההגנה של נתניהו. זאת אומרת, לא היה שוחד, והוא לא היה מודע לשוחד, וכל הקשר היה במין קשר שהוסתר ממנו אפילו מנתניהו, אם היו דברים שהיו בין ניר חפץ לבין אחרים, או שאחרים ביקשו מניר חפץ לפנות לנתניהו, להעביר אליו איזה מסרים, אז העדות שלו אומרת שלא העלה בדעתו, שהוא לא העז אפילו להביא דברים כאלה לתודעתו, לידיעתו של נתניהו, כי זה לא יעלה על הדעת, כי טענת השוחד היא הזויה, כי התיווך לשוחד שכאילו הוא חשוד בו, הוא ניר חפץ, הוא הזוי לחלוטין, ושבכלל מה שהטריד אותו זה דברים אחרים על עצמו, אם הוא עבר או לא עבר איזושהי עבירת שיבוש. אתה שומע את העדות הזאת, ואתה תוהה מה קרה שם, איפה היה שיקול הדעת ללכת כל כך רחוק בחקירת ניר חפץ. וצריך להגיד עוד דבר אחד בהקשר הזה, שהופעלו אמצעים מאוד דרקוניים, דרסטיים מאוד, שצריכים לזעזע כל אדם, בוודאי את כל הליברלים שוחרי זכויות הפרט וזכויות חשודים ונחקרים, על אותם אמצעים פסולים, איומים עליו, על משפחתו, דברים קשים ואיומים, בצד הרפואי, בצד הנפשי, בצד של תזונה ראויה ולא ראויה, טיפול רפואי, אי קבלת טיפול רפואי, איומים בשחיתה ממש. איפה שיקול הדעת הזה נעלם? בסופו של דבר, אם אתה שואל אותי מה שנשאר מהעדות הזאת, נדמה לי אפילו שהמבקרים או התומכים, יותר נכון, הגדולים, עיתונאים מסוימים שמסקרים את המשפט הזה, והייתי אומר אפילו במידה מסוימת להוטים להגן על התזה של התביעה בכתב האישום הזה ובהסתמך על עדותו של ניר חפץ, גם הם בעצם מבינים שבסופו של דבר עדות חפץ לא סיפקה שום דבר ממשי לתביעה, שום דבר שיכול להוכיח את התזה של התביעה. ואם נלך עוד צעד קדימה, אז אפשר להגיד שעדות חפץ מטיבה עם נתניהו. כך אני רואה את הדברים, אלי. כן. אתה אומר, אתה יודע, אני רוצה לחבר ציון את העניין, אתה אומר שוב פעם, אני לא מבין בשביל מה הם לא ראו את מה שעומד לקרות, הם חקרו אותו במשך עשרות שעות, באמת, 3,000 עמודים של עדויות, הם לא הבינו את זה, ואז אני מחבר את העניין הזה לקלטות של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, חסדי שמיים, הצילו אותנו מנתניהו, מה אתה מבין מזה?
אתה יודע, כאילו הלכו עיניים עצומות לרווחה בפרקליטות. מצד שני, אומר היועץ המשפטי לממשלה, תודה שסילקנו את נתניהו. זה מה שהוא אומר, בעצם. אני אגיד לך משהו, אני מאוד הייתי רוצה לשמוע את הקונטקסט הכללי שבו נאמרו הדברים שם, ולכן אני לא נוח לי לדבר ברמה האישית. כשאתה שואל אותי שאלה אישית על דברים שאמר, בהקשר כזה או בקונטקסט כזה, היועץ המשפטי, אז נעזוב את זה רגע אחד. אבל אני אענה במישור העקרוני. המישור העקרוני הוא סדרת דברים ש... אתה יודע מה? אני אגיד אחרת. אני חושב שכל אזרח צריך להיות מאושר ושמח שהעדות הזאת נשמעה של ניר חפץ. שצריך לברך על עוד דבר אחד. שנתניהו לא התפתה, ואנחנו כאזרחים מבקשים שלא התפתה. גם אם תונח בפניו הצעה שאי אפשר לסרב לה, לסיים את התיק הזה באיזשהו הסדר אוורירי וקל. אלא להמשיך עד הסוף. כי העדויות האלה שופכות אור וזורקות אלומות אור לפינות חשוכות. למשל, בשני דברים עיקריים שצריכים באמת לטלטל את המערכת. אחד, זה תופעה של הדלפות. דבר שזה דבר שקשור אחד בשני. הרי הדלפות האלה באות מתחילת הדרך ובהמשך. ההדלפות האלה נועדו להשיג איזושהי תכלית. איזושהי מטרה. אז עכשיו אני מתעלם לרגע למי יש או למי אין כוונות כאלה קונקרטיות בתוך המערכת. אני אדבר רק על התוצאה האפשרית. כאשר אתה מדליף ערב בחירות, או כאשר אתה נוקט שורה של פעולות ודואג להדליף אותם לפני בחירות, תוך כדי מערכת בחירות, האם זה בא לתרת איזושהי מטרה של התחתו, של החלפתו, של הזזתו, של הגדלת הסיכוי של החלפת שלטון הימין או שלטונו של נתניהו. כשנתניהו דיבר על הפיכה שלטונית, אז זה חלק מתחושותיו, התחושות האלה נשענות על הדברים האלה. אז אני לא יודע אם חסדי שמיים, הדברים שמיוחסים ליועץ המשפטי באותו מפגש עם עיתון הארץ, נאמרו כך או אחרת, אבל זה פחות חשוב. הדלפות הן תופעה חמורה שמלמדת על ניסיון לפגוע ברגע קריטי בתהליך של בחירות שזוהמו עם האינפורמציה. היום אנחנו יודעים שחלק גדול מהדלפות לא היו מדויקות. היום אנחנו יודעים שעדי המדינה, אנחנו יודעים שאילן ישוע, הדלפות שבאו בהקשר אליו בזמנים קריטיים, או הדלפות שבאו מחקירתו של ניר חפץ, מתבררות כלא רק שזה לא כצעקתה, אלא, כפי שאמרתי קודם, חלק גדול מהעדות שלו תומך בקו ההגנה של נתניהו, ומרסק או פוגע או מערער את קו התזה או את התזה שמופיעה בכתב האישום. זה דבר שהוא בלתי רגיל. דבר נוסף שכדאי לשים לב אליו, שגם על זה מעיד חפץ, זה הקשר הסימביוטי בין המדליף למודלף, שזה תופעה חמורה מאוד נקודה, שאין יועץ משפטי אחד שלא מגנה אותה לדורותיו, שאין שום שופט שלא מגנה, משופט שלום ועד שופטי בית משפט העליון, בכל מיני החלטות ופסקי דין, באמרות אגב ובאמרות ישירות, עד כמה חמורה התופעה הזאת של הדלפת חומר חקירה שפוגעת בחקירה, שמבזה את הנחקר, שפוגעת בעשיית צדק, שפוגעת במראית עין של צדק וכו' וכו' וכו'. והתופעה הזאת ממשיכה כאילו אין אלוהים. משתינים מן המקפצה. יש מדליפים ויש מודלפים ויש תוצאות קשות וחמורות. שהביאו בסופו של דבר, בוא נגיד, היו 3 או 4 מערכות בחירות. מאוד יכול להיות שחלק מהדלפות תרמו לכאוס החוקתי הזה שישראל נקלעה עליו במשך 2 של בחירות חוזרות ונשנות. הכל בשל אותה חקירה. האם זה היה שווה את הכאוס שישראל נקלעה אליו במשך 2 או 3 שנים? ספק רב בעיניי. וככל שהמשפט מתקדם,
לפחות לפי שעה. ויש לנו עוד את עדותו של עד המדינה הבא בתור, כן? כן, פילבר. שאנחנו עוד נראה, יכול להיות שבכלל פילבר ימסור עדות שתפיל את כולם מהרגליים. אני עוד לא יודע מה הוא יגיד או לא יאמר. מה תהיה עדותו? האם היא מחזקת או האם היא מחלישה? האם נתניהו פעל במסגרת סמכויותיו כאשר החליף מנכ״ל, כאשר חתם על אישר את ההסכם במסגרת סמכויותיו כשר תקשורת? האם הרגולציה פעלה כדת וכדין ובסופה הליך נשאר נתניהו כחותם כאיזשהו שלב רגולטיבי שהוא אולי פחות חשוב בשרשרת מקבלי החלטות לפניו, ופתאום התיק לגמרי יקבל עוד יותר תפנית, ואנחנו נשאל שאלה טובה וגדולה, האם הסיכור הזה החיובי או הענות חריגה או הקטנת הענות, כל פעם בהגדרה אחרת שמנסה להגדיר את מהות השוחד, את מהות השוחד, שזה באמת ובתמים בעייתי בכל היבט שהוא, חברתי, פילוסופי, משפטי, בכל היבט שהוא. זה מאוד מדאיג, והעדויות האלה לא תרמו שום דבר לחיזוק התחושה שהחוק או שלטון החוק עושה את העבודה שמוטלת עליו. הייתה פה, לדעתי, ואני אומר את זה מתוך ההלכה, לאנשים מסוימים בתוך המערכת, מערכת המשפט. הייתה פה הפעלת שיקול דעת שמעוררת שאלות לחלוטין. וואו, ציון, אתה דיברת באמת דברים נוקבים מאוד על ההדלפות. בן צור באמת סקר את זה במשך איזה שעתיים, שלוש, שורה של הדלפות בדיוק לפני הבחירות, שברור לכולם שהחומרים לא נמצאים בידי הסנגורים. דיברת על, בצדק, על קשר סימביוטי בין המודלף למדליף, על אפשרות שהדברים האלה הודלפו בשביל להזיז את נתניהו משלטונו. הדברים האלה חמורים מאוד, מאוד חמורים. אם זה אכן כך, הרי מי יחקור את זה, אבל ציון, מי יחקור את הדברים האלה? זו הבעיה. אלי, אני לא יודע אם מישהו שם, אין לי שום ידיעה קונקרטית שמישהו שם בתוך המערכת פעל בכוונת מכוון להדיח את נתניהו. אני לא אומר את זה ואני לא יודע להגיד את זה. אני יודע להסיק מסקנות מהמציאות שמתגלה מול עינינו במהלך המשפט ולפניו במהלך החקירה. את זה אני יודע להסיק מסקנות. אז אם הכל מתחולל בתקופת בחירות, ואם אנחנו יודעים שיש הדלפות בתקופה הזאת, הרי אתה זוכר שהייתה הדלפה אחת שנחקרה. אולי ההדלפה היחידה שנחקרה והתגלתה בעניינה של תובעת שלפני כ-17 שנים, מתי שזה היה, התליפה כנגד, את דבר החקירה כנגד, אריאל שרון, נכון? אריאל שרון בתקופת הבחירות של נדמה לי 2001 או 2003. ועודתה שהיא הדליפה את זה בגלל שהיא לא רצתה ששרון. היא עודתה והיא עמדה לדין והיא נשפטה והיא נידונה, נדמה לי, לא בטוח, למאסר שרוצה בעבודות שירות, אני לא בטוח, נדמה לי שזו הייתה תוצאה. התייחסו לזה בחומרה רבה. נדמה לי שזה היה אליקים רובינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה דאז, שהורה על פתיחת חקירה, ובצדק הורה על פתיחת חקירה. מדוע? מפני שהוא סבר שהדלפה בעיתוי מסוים, התוצאה שלה, גם מלמלא ההודעה של אותה פרקליטה, המשמעות שלה זה ניסיון להשפיע על הבחירות. זה פגיעה בהליך הדמוקרטי. זה התערבות בהליך דמוקרטי שיכול להשפיע על תוצאות בחירות, יכול להשפיע על מלחמה ושלום, ויכול להשפיע על חייו של כל אחד מאיתנו כאן בדרך בלתי ראויה. בדרך בלתי ראויה. הדלפות הן סכנה, במובן הזה, הן סכנה לדמוקרטיה. היא במובן מסוים כדור דום-דום בליבה של הדמוקרטיה. זה התנקשות, יכולה להיות התנקשות בהליך הדמוקרטי. ומכאן החומרה שיש בזה, זה לא הדלפה רגילה. זה לא הדלפה, נגיד רגילה, מה זה רגילה? הדלפה שלא משפיעה על חיי אדם במובן של חילופי שלטון.
ומכאן אני גוזר את הביקורת שלי ואת המסקנות. לא כי אני יודע שמישהו שם קיבל החלטה, אני לא יודע. כן. אני לא מאשים איש, לא את פרקליט המדינה ולא את היועץ המשפטי לממשלה. יעשו את זה אחרים שסוברים כך או לא. אני רק אומר, המציאות הזאת היא בעייתית, ולכן חובה הייתה על המערכת להפסיק את ההדלפות, ואם לא יכולים להפסיק, לפתוח בחקירה. מדוע לא נפתחה חקירה פלילית? ואני מזכיר כאן שהייתה דרישה כזאת מצד צוות ההגנה, כן, לא איך נכון. כל הדרך. ועדיין יש דרישה כזאת. נכון. ואני אגיד לך יותר מזה, בית משפט העליון הביע ביקורת על, בחלק מההחלטות שלו בעניין הזה נכון. במהלך הדרך. וגם בית משפט המחוזי על רקע פרשת הצמיד גם כן המליץ למעשה לחקור את העניין הזה, את ההדלפות בנושא הזה. אנחנו כאזרחים, כן. אלי... רק משפט אחרון, ישראל, משפט אחרון, כאזרחי ישראל זכאים לקבל הליך הוגן בכל מובן שהוא, ולפחות דבר אחד, הייתי פותח בחקירה נמרצת כדי למגר את תופעת ההדלפות אחת ולתמיד למען שלטון החוק, וכדי לחזק את אמון הציבור בשלטון החוק. חותם על כל מילה. ציון אמיר, תודה רבה לך על הדברים האלה. שבת שלום. ממשיך.